בנות, מי שחושש שזה כואב, אני פשוט אפילו לא מרגישה את הדקירה בכלל, כאילו שום דבר מרגישה. אז לא כואב בגלל שאנחנו שמות חומר רכוש מיוחד שרוקחים בשבילנו בבית מרקחת. בהרכב יש 18% לידוקאין ו5% פרוקאין. זה חומר מאוד חזק. מה שחשוב לשבת מספיק זמן. עוד דבר חשוב כדי שלא יכאב, לבחור מחטים איכותיים, מחטים טובים, ואז הטיפול הוא בכלל לא מורגש. ממש, ויום למחרת אין אפילו פפולות. ואור כזה כתיפתי, אני... אחרי טיפול הראשון אנחנו מרגישים שיפור במרקם של האור, כן, אנחנו לא רואים, זה מה שהרגשתי, פשוט היה וואו. לא רואים יותר מדי מראה במראה, אבל רואים מרגישים את המרקם של האור. אחרי טיפול שני ואחרי טיפול שלישי אנחנו רואים העברה בקיאויות מתחת לעיניים, שהמראה יותר רענן, יותר פרשי. זה מה ששמתי לב, וגם מה ששמתי לב, כל הקמטוטים האלו מעצבנים, הקטנים הם נעלמו, ממש אור מתחת לעיניים, פשוט אחר לגמרי. אני מה זה שמחה שאני התחלתי את הטיפול. אני כן עושה לייזר, אבל עדיין זה חסר ויטמינים, וזה טיפול פשוט מדהים. כמו בכל טיפול זה גם שילוב של טיפולים, נכון? כמו שעושים גם דירסלנו, שזה גם ביוסטימולטור, גורם לגוף שלנו לייצר קולגן ואלסטין, גם הלייזרים שאת עובדת איתם, גם הפילינגים, כשזה עובד בשילוב זה תמיד מנצח.